עוד סרטון צפוני בערוץ. היום אנחנו משחקים במשחק הארקסטור, בלבול. ככה נראית הפתיחה. אם אתם לא מכירים, אתם מחפשים לג'וין ארק. אם זה מערכת זו אותה אופציה. אתם הולכים לכאן, בואו נראה את המפה הזאת. אנחנו צריכים לעבור למפה הזאת, כי זו המפה הכי טובה לשחק בארק. זה כמו זה אוקיי. כדי לכם למצוא את השרת עם הכי הרבה אנשים, כי ככה כמו 22 עד יותר 48, רואים? עכשיו לך תסתרות פתאום 48 אנשים. איך הרס לבחרנו? אוקיי חברים, אין יותר שרת. אני מחיים. אנחנו עכשיו קופצים תחזור עליהם שתהיה במשחק. אנחנו נחזור לכם כשהתחיל המשחק. תתחיל כבר! גו! אנחנו חזרנו. עכשיו עוד מעט המשחק התחיל. עוד מעט אני חוזר, אני חתן פה כמשהו. גו! דרך חזרנו חברים, תראו כאן דרך. תראו כאן אתם פשוט יורדים למטה. אתם יכולים לבחור כאן את כל הדברים שאתם רוצים. ראש, ככה. יכולים לעשות פה כאן את כל הדברים שאתם רוצים. אבל יש כאן משהו שאסור לכם לעשות בגובה. תשאירו את זה באמצע כי אז זה לא יראה לכם אותו במסך. אני תמיד לשאול אותו שולמי, כדי שאנשים אחרים מפחדים ממנו, כי אפשר לנפח שרירים לפעמים בהר. אוקיי, ואנחנו קוראים לנו... ככה אנחנו קוראים לנו בסוף, קוראים חדשים. אנחנו הולכים לקראת ניו עולם כזה. ותראו, זה יש כאן מלא דינוזאורים. כמו שאתם רואים כאן זה פטרודקטיל, ברונטוזאורוס, רכנוזאורוס. שראיתי לשם זה האווירה, הוא דווקא בורר. יש כאן וילוסירפטור, דילו, בן אדם אחר, אם יש לנו מחלקת בני אדם. אוי, ספק, הם מתים. הם לפעמים הורגים על זה, לא איתם מתים. I'm not kill you. רואים כרגע הרגו מישהו שלא יכול להיכנס. וזה אז תרבו לאנשים שאתם מרמות גבוהות. אני ראיתי נתקלתי באנשים שישנו תראה, ולכן בואו לדעת מה זה. ואז הם צירפו לי לשבת שלהם והיה להם תראה, קצת מישהו בטעות שכח לשמור את השרת, ולא אני לא אפילו לא ידעתי, כי היה גם אחרי שנכנסתי, אני שמעתי את השרת ואז מישהו מחק אותו. זה רפטור שאתם רואים הוא קופץ. זה אלפא. יש כאן אלפא בזה. מהם כדי לכם את זה תוקפים. טוב, כל זאת נמוד. רואים אלפא רפטור, זה כתוב למעלה. אז תראו מה עושים. אם אתם לא אוהבים את האזור הזה, אתם רואים איך נשחק. אזורי איזי, אבל מדיום וארג, אם אתם רק עושים את זה מדיום וארג זה קצת קשה, אבל מדיום זה גם טוב. ועלינו רמה. יחסים אם יש לכם סון לסגול במחשב זהי וממש שאתם משפרים. אני אוהב לשפר את הכוח שלי ואז אתם יכולים לשפור. אני תמיד פותח לקרוא כל את זה ואת הספיר ואת האף שזה לא מתעניין בשמחה. אני לא מתעניין על זה. יש שם טרודו, זה אחד המגזר המדפסים. הנה, זה דילו, רואים? אני אנסה להפעיל אותו, ואז אני אעבוד אותו, בשביל להראות לכם מה הם עושים. וגם הם יכולים לקלוט אותו. מה יעניין? מה? נגמר? מה? טוב. אוקיי חברים, אנחנו נחזור לכם שנפיל את הדילו. חזרנו, פשוט נהרזנו מהדילו, אם אתם יודעים. והסרטון יש 7 דקות 12 שניות. יש בדודו, הם לא תוקפים, אלא הם תוקפים בדודו אלפא. אלה פרק זמנים, הם בורחים כמו האווירה טוב וביטחון לכם. תראו,
הוא המכה הכי קטנה, בומבוכים. אני פעם אחת הדלפתי אחד פה, אבל זה גם לא שמע לי בשרת. הנה דודו. אני יכולה להעלב אותו. אני אוהב להעלב אותו. נראה זה כזה לפני, אם אנחנו כזה אילוף, תוקעים, כבר נפל, ככה מלכים. קומפים! אם אתם רואים קומפים, תפרחו. קומפים גם טורפים, יש שם את זה שתפו אותי, חזיקה, ואם אין מוזיקה, זאת אומרת שאיבדתם אותה. אבל עד שתשמעו. אם יש דודו שמעל 50, אתם לא יכולים להעלב. הנה הדילו, זה הדילו שהרוב איתנו קודם, אז בואו נתרחק. אז צריך לבדוק משהו, סליחה אם אתם לא רואים מהשקימה, כי זה פשוט רק אירוע של ארבע, אני לא יודע לשנות את זה, כי אני רק מתחיל, אבל אני יודע מה לעשות. הקומפי שתקליט אותך, כל השאר אותי. ואם אין לכם סטמינה, אתם יוצאים. אני חושבת שכל הקומפים שתקלטו אותי, אנחנו בצרות סגורות. אתם רואים את הפס הזה של הבאה לגדול סטמינה. קומפים נבדו אותי, זה טוב. אוקיי, אתם רואים שמישהו ספרנה בבסיס. יש דלתות שאי אפשר לחדור אותן. ביי ביי חברים, הסרטון נגמר ויאללה ביי.